מיילדת הניידת, כמו שמכנים אותי, אני באמת במקצועי מיילדת ניידת. וזהו, זה מה שאני עושה, אני מסתובבת ברחבי הארץ ונקראת ללידות חירום. ממש ככה, אני מגיעה הביתה ומביאה את התינוק במקום. ממש מיילדת במקום. כן, אז ככה אני בעצם ערוכה ללידה בכל זמן, בכל מצב. אני סוחבת איתי לכל מקום את תיק העזרים הזה. יש לי כאן מטרנה, אם נולד תינוק רעב, שיהיה לו. יש כמובן אלכוהול לחיטוי, חשוב מאוד בלידות בית. יש פה חלב מרוכז. אם החלב שלהם דליל מדי, אני ככה מרסקת לה קצת חלב מרוכז בפנים, וזה מצופף את זה, זה מצוין. כמובן, תחושות. למקרה של שפיכת דם מוגברת, יש לי פה כזה כדי לנגב את האזור וקצת את הפנים, ככה שאני מנה חמה, אתה אף פעם לא יודע מתי תהיה ממש רעב באמצע לידה, שלא תיתן ביס בתינוק בטעות, אז אתה אוכל מנה חמה. כבלים. הכי חשוב בלידת בית זה כבלים. כי שוב, אני פתאום מאבדת דופק ומתחילה כזה להתפרקס ולמות, התינוקות מתים על זה. איך שהתינוק נולד, אתה נותן להם הקישור בראש, יוצא לך מיצוץ של תינוק. ישר, אני מחברת לה את הכבלים לפטמות. אם קורה מקרה והילד גדול מדי לחריץ וצריך לגזור, אז שיהיה במה לגזור. כמובן, כי עם השיניים זה לא טוב. יוצאת צלקת מכוערת מאוד, לא לנסות את זה. ונותנת לה כזה זרם רציני, והיא ישר מתעוררת. איזה יופי, וזה ממשיכה את הלידה ככה. ברגיל, ברצף. חשוב, כבל. זהו, זה מה שיש לי.